אוקיי, שלום לך אפרים, ושלום לאמא, וכמובן גם לחגית, ואשי, ומתי ואבי, וגם לחברה שלך, וזהו, אני שמחתי לדבר איתך בטלפון, שלום. לפני כמה ימים, לפני שבוע בערך, וזהו זה, מה נגיד לך, אנה לא יכלה להיות כאן, לשלך מהחברות שלה, יש לך כאן את ג'סיקה ומאיה, וזהו, שמחתי מאוד שאשי הוא בצבא כמובן, השארת לי הודעה בפייסבוק, החזרתי לך תשובה, מקווה שקיבלת את זה, אני מקווה שתשמור על עצמך, עכשיו המצב בארץ מסוכן, בעזה, ועם כל המחבלים, מה שהם עושים הרבה בעיות בארץ, כן, אני מקווה שהכל יתגבר ויהיה שלום, כמו שאמרתי, שבוע הבא זה פורים, רוצה לאחל לכולם חג שמח לפורים. חג שמח. חג שמח. וזהו, you want to say something, Maya? No, just... say. שלום. שלום לכולם. שלום לכולם. שלום עליכם. חפורים, חג גדול לילדים, מסכות, רשמים. משפחה. אני מקווה שגרמתי לאבי, ישלחו איזה וידאו. שלום המשפחה. רציתי לראות את כולם בווידאו. שלום הילדים של אבי וכולם. שלום טוב. אז כל טוב ושלום. שלום. תהיו כולם בריאים. ביי ביי.